שלום לכולם, כאן כפיר מצוות PC Galaxy, והיום הכר את האפליקציה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה שנשלחה אלינו בצור קשר, אפליקציה בשם פיקטורה. אני לא בטוח לגבי השם, אני מניח שזה פיקטורה, אבל בכל מקרה. המטרה של האפליקציה לתת לכם את האפשרות לפתח תמונה ולשלוח אותה לכתובת מיועדת, ככה שלעומת שתלכו לחנות ותפתחו תמונה, אתם יכולים לשלוח אותה לאן שהוא ישירות. עכשיו, אני עוד לא נכנסתי לאפליקציה, אז אני לא כזה יודע מה הולך שם, אבל אני הייתי באתר שלהם, הסתכלתי טיפה על מה שהם מציעים ועל האפשרויות שם, אז אני אדבר על זה במהלך הסרטון. דבר ראשון, ניכנס לאפליקציה ונראה מה מציעה. יש לכם פה לבחור תמונה מהפייסבוק או מהמכשיר, איזה דילי לזה. בכל מקרה, אתם לוקחים תמונה, כמו שהבנתי, ומדפיסים, ואז שולחים אותה לאן שאתם רוצים. בואו נבחר תמונה כמו שהם אומרים. יש לכם גם אפשרות לבחור תמונה מהפייסבוק, אבל בשביל זה צריך להתחבר ולתת להם את ההרשאות לפייסבוק שלכם. אוקיי, בחרתי תמונה, נעשה המשך. עכשיו מה שהולך פה, אוקיי, אפשרות לבחור מספר עותקים. כמו שאני מבין, יש לכם מחירון. נראה איפה המחירון, אולי פה. מחירון. תעברו עליו אם תרצו. גם אם אתם חושבים לפעמים שהמחירים אולי לא הכי לכיסכם. אבל מה שהם מציעים בפיקטורה, הם אומרים שיש להם חומרה טובה וחוט מעולה מאוד של תמונה. מה שהם עושים בעיקרון, לפי מה שהבנתי, הם התחברו עם סטודיו של הצלם מיכאל קרמר שבתל אביב. יש להם שם ציוד מאוד איכותי של חברת פיוג'י, ספציפית פיוג'י פילם פרונטל. אם אתם רוצים תיכנסו גם לאתר, תקראו על זה. גם הנייר שלהם של אותו חברה, יש להם מט ומבריק. לפי מה שהם אומרים הוא בעובי כפול מהנייר המקובל, אבל בכל מקרה אני מניח שאם הם אומרים את זה אז הם חייבים להגיד את האמת, אבל בסדר. בכל מקרה, כן, אז ציוד מאוד איכותי. לפי מה שהבנתי גם הם משתמשים בחומרים מקוריים, כלומר הדיו של ההדפסה חייב להיות מקורי, לא משתמשים בזיופים או בהעתקים, שזה גם זה מאוד משפיע על האיכות. כל תמונה שמגיעה אליהם היא עוברת איזשהו סוג של עיבוד ידני, הם עובדים על הצבעים כדי שהתמונה תגיע למצב שקרוב ביותר למציאות והתמונה תהיה איכותית ביותר. מחירים, יש לכם כמו שראיתם פה את המחירון, והם מקבלים אשראי ופייפל, ככה שאין שום בעיה עם זה. מה בנוסף, הם אומרים שהם מקבלים גם תמונות של אינסטגרם, ככה שאם יש לכם את התמונה שהיא מעוצבת, הם ידפיסו אותה על דף רגיל ויחתכו אותה בהתאם. הם גם מדפיסים על מגנטים כמו שאתם רואים, ולמי שיש לו, כי בינתיים האפליקציה היא רק לאייפון, אבל למי שיש אנדרואיד הם אומרים שאפליקציה תגיע גם לאנדרואיד. האפליקציה הספציפית של אייפון פותחה במשך שנה לפי מה שהבנתי, אז חכו טיפה ויגיע גם לאנדרואיד. ועדיין, אם אין לכם ואתם רוצים להשתמש באפליקציה, אתם יכולים להיכנס לאתר שלהם ולהבין גם דרך האתר עם תמונות שתביאו מהמחשב. גם דרך האתר הם מאפשרים לכם לעשות הזמנה לתמונת פספורט. יש לכם שם הסבר על צילום, לבחור מטרה ולהדפיס תמונה. כמובן שאם אתם צריכים אותה במיידית, אז לכו לחנות ותעשו את זה. אבל אם אין לכם משהו דחוף ואתם רוצים תמונה איכותית ותמונה שתסמל את היופי הפנימי שלכם גם, אז עדיף להזמין דרכם, ככה תעבדו על תמונה כמו שאתם רוצים ולא תצטלמו ככה בזריזות ובחוסר איכות, כמו שאומרים, אם אומרים. עכשיו בואו נחזור פה לעניין של הבחירת תמונות ונעשה המשך. בואו נראה איך טיפה משחקים פה עם האפליקציה. כמו שאמרתי, יש פה לבחור כמות תמונות ונייר, גודל נייר. אתם רואים, יש להם פה המון סוגים של גדלים ומגנטים, מגנט גדול ואוקיי. מה עוד יש פה? מבריק או מט. יש לכם פה, כמו שאמרתי, שתי סוגים של דפים. נגיד מבריק נלך, שומרים והמשך. מהזמינה המינימלית היא 10 שקלים, אוקיי. נוסיף עוד עותקים. עדיין מינימלית. עוד עותקים. צריך לשמור, לשמור. סליחה, אפליקציה. המשך. אוקיי, ממלאים פרטים. וכמו שאמרתי, יש לכם פה למטה סך הכל, ככה שלא יהיה חשש. המחיר, כמו שהם אומרים, הוא מחיר סופי, כולל משלוח, כולל עמלות על הכל, מע"מ, אריזה, מה שצריך. לפי מה שהם אומרים, הם שולחים את זה גם במשלוח לדואר, מגיע לכם עד התיבה של הדואר בבית או לסבתא שלכם.
הם לא עושים משלוחים בדואר רשום, כי זה הורס את הפוינט, אתם צריכים עוד ללכת להביא את זה משם, וזה די אידיוטי. משלוח לוקח, הם אמרו, 3 או 4 ימים, 3 או 4 ימים, לשון בעברית זה קשה. בכל מקרה, 3 או 4 ימים, ולא כולל שבתות חגים וכל מה שבאמצע. שזה די מהר, למי שצריך לשלוח ממנו לסבתא, או לדודה. חוץ מזה, אני מאוד התרשמתי, אפשר להגיד, באפליקציה. נכון שלא יודע כמה יוצא לפתח תמונות, כאילו, זה בדרך כלל שמפתחים תמונה, לפחות אצלי, כן, שיש איזשהו אירוע, אז מפתחים תמונות, או שאני לוקח פשוט כמות של תמונות ואני מפתח אותן, אבל ספציפית פה, לשלוח אולי לסבתא זה נחמד, אם היה לסבתא בחולון, אבל בסדר. חוץ מזה אני חושב שעשיתי די את הכל, אני חושב שיש עוד משהו שצריך לעשות, פה נסתכל אותי פה באפליקציה, פנקס כתובות, כן, אז כמו, לפי מה שזה נראה, אם אתם עושים קנייה, זה זוכר את הכתובות שאתם מכניסים, ואז יש לכם אפשרות לבחור כאן הכתובת ולשלוח אליה, ושפה נסתכלנו, שאלות נפוצות, בוא נראה משהו מעניין, אוקיי, זה כמו באתר שלהם אני מניח, איך משתמשים? טוב, אז אני אשיב עליכם לקרוא, אני לא אתחיל לקרוא לכם פה כי זה לא שיעור הקראה, אבל כדאי לכם לעבור על זה כמובן לפני שאתם עושים איזושהי רכישה, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים גם, כן, כבר לפנות אליהם, אז יש לכם אפשרות צור קשר וזה מאוד נחמד, הם יענו לכם על כל השאלות, שירות לקוחות גם כן, לשלוח להם הודעות, אני פשוט שתי טאבים לשלוח הודעות שזה מוזר, אבל בסדר, והודעות, יש לכם אפשרות להמליץ עליהם, שתף בפייסבוק, לדרג, אולי מה אהבתם דרגו אותם, זה נחמד, למה לא דרג? זה כיף כזה, תנאי שימוש משהו מעניין. טוב, גם את זה תקראו, אני לא מתכוון לקרוא את זה. אז כן, זה היה הכל בעיקרון, אפליקציה מאוד נחמדה. בהחלט אם יהיה לי תמונה לפתח אני אשתמש בה, כשסבתא שלי תעבור לחולון, אבל בסדר, נתקעתי על חולון. תל אביב, חולון, חיפה, אשקלון, מה שצריך. בינתיים יושבת קרוב פה, בכמה בתים ליד, אבל בסדר. לא נדבר על הסבתא. כן, עד כאן היה אז הכיר את האפליקציה הזה, שאת האמת, אפליקציה נתרשמתי, כן? אפליקציה מאוד נחמדה. אהבתי אותה, את האמת. עיצוב מאוד נחמד. אז אם יש לכם גם לכם אפליקציות כאלה לתת לנו ולשלח לנו בצור קשר, אנחנו נשמח לעשות. יש לי עוד אפליקציות וכל מי ששלח לנו לא לדאוג, אנחנו נגיע גם אליכם. אנחנו נדאג לעשות אותם. בעיקרון, עדיף שהאפליקציות יהיו לאייפון, כי כמו שאתם רואים אני משתמש באייפון. אין לי כרגע בהישג יד מכשיר אנדרואיד, אז יותר קשה לי לעשות עליו. אם אתם בכל מקרה שולחים לאנדרואיד, אנחנו נדאג שגם על זה נעשה, אולי לא בסרטון, אבל ננסה לעשות את זה. אולי נשתמש באימולטור של מכשיר אנדרואיד, אני אראה איך אני אעשה את זה. אבל תשלחו, תמשיכו לשלוח, אני פשוט עושה פעם אחת בשבוע, אבל כשיהיה לי זמן אני אתחיל ככה לסרוק את הסרטונים האלה אולי יותר מהר. אז תיתנו לנו בתגובות, תיתנו לנו בלייב, תיתנו בסאבסקרייב, כל מה שצריך, תיכנסו לאתר ותעשו גם שם מה שצריך. למי שלא שם לב, הגרלה על GTA שעדיין רצה מימי קדם, עדיין רצה, כי יש לה עד נובמבר, עד שהמשחק יצא בעיקרון. אם התאריך ישתנה של היציאה או שיצא תאריך רשמי, אנחנו גם ניתן את השינוי של ההגרלה. אתם מוזמנים עדיין להיכנס, כן, יש כמות ענקית שנכנסים, ואם נראה שיש באמת כמות גדולה וימשיך להיות מועצת, אולי אנחנו נוסיף עוד עותקים, ננסה להשיג לכם, אבל שווה לנסות. אני מקווה שנהנתם מהכרת האפליקציה הזה, תיכנסו להגרלה וכל מה שצריך. נתראה בשבוע הבא, עד כאן היה כפיר מצוות PC Galaxy, יאללה ביי.